אקשן. טוב, הסיפור שלי מתחיל ככה. שבוע שעבר ביום רביעי אני הולך להסתפר. פתאום אני רואה איזה רוסי גדול מגודל כזה, שמסתבר בדיעבד שהוא מדריך קרב מגע של איליה, משהו, חייל כלשהו במדריה. הוא אמר לספר דבר כזה: אני רוצה, תעשה לי תספורת הכי יפה בכלא. אני רוצה להיות הכי יפה בכלא. אם יש קצת כוסיות, אני הכי יפה. זהו, אז הספר זרם איתו, השיב אותו על כיסא הספרים, והחל במלאכתו. אני שאלתי אותו: תגיד אחי, למה אתה הולך לכלא? הוא אומר: אני כללתי קצין. אמרתי לו: מה קרה? הוא עושה לי: מי? אני עושה לו: מי זה? הוא עושה לי: דודו קש על בן זונה. אמרתי לו: מה קרה? מה עשית לו? כל הבסיס אומר אני נפקד. דודו הכניס אותי לשיחה, אומר: אתה נפקד. אני אומר לו: איך נפקד? אני פה, איך? אני אומר לו: לא, אתה נפקד. אני אומר לו: לא נפקד, אני פה, איך יכול להיות נפקד? איך? שתות! אז הוא אמר לי: אתה נפקד. ואז אני אמרתי לו דבר כזה פשוט: דודו, תקשיב, אני עכשיו לוקח דרגות שלך, זורק עליך ככה והורג אותך, הורג אותך. ואז הוא שלח אותי לקבאנה. ומה קבאנה אמרה לי? קבאנה אמרה לי: אני חולה נפש. ואני לא חולה נפש, אני בסדר גמור. אמרתי לה: אני לוקח סכין, הרי כל קצין פה, כל מי יש לו פלאפל פה, הוא אומר לי: אתה בסדר. אני הייתי לידו, אז הוא אומר לי: אתה בסדר, רק מפלאפל אני הורג אותו. ואז שמו אותי, אמרה אני חולה נפש, שמה לי לא 2 שומרים, שמה לי 5 שומרים. למה? אני בחור גדול. ואז לקחו אותי לחדר ואמרו לי, ושאלתי אותם: יש לכם כוח למדף? הם אמרו לי שלא. אז לקחתי וברקתי מחלון, ואז כולם רצו אחריי, וכל בסיס היה לחוץ, והם חשבו אני הולך להרוג דודו קש, בן זונה. ועליתי ללשכה, וכולם ככה עמדו ליד הלשכה, והתקשרו לכולם, והתקשרו להשאיר את דודו קש של בן זונה, אמרו לו: תיזהר, הוא בא אליך. וזהו, תסוד, בסוף באתי אליהם, ואמרתי להם הכל בצחוק, זהו.